מרחבא יא תלמיד ואהלן ביקום לשיעור בנושא התא מרבוטה. מהי התא מרבוטה וכיצד היא נראית? מיד נלמד. הסתמעו אל העיברת התליה, האזינו אל הצירופים הבאים. אמיר תלמיד ואמירה תלמידה. זייד וזיר וודד וזירה. זיאד אדיב ונואל אדיבה. דאוד דורזי ומרים דורזיה. מה לדעתכם משותף לכל הצירופים בטור א' ולצירופים בטור ב'? אם חשבתם צירופים בזכר ונקבה, אתם בכיוון הנכון. הסתמעו מרה תניה. אמירה תלמידה. ודד וזירה. נואל אדיבה. ומרים דורזיה. הסימנים באדום הינם התא מרבוטה. תא מרבוטה מצטרפת לשם עצם ולתואר והופכת את המילה מזכר לנקבה. שימו לב, ישנם שני סימנים שונים לתא מרבוטה. האחד שבא אחרי אותיות שאינן מתחברות וקוטעות את רצף הכתיבה, כמו כאן, ומאידך השנייה מתחברת ממש כמו כאן. בכל פעם שתצטרכו להחליט איזה אחד משני הסימנים להוסיף למילה, חישבו האם האותיות הינן קוטעות רצף כתיבה או שהן מתחברות. כמו שאמרנו, סימן התא מרבוטה מתחבר לשם עצם ולתואר והופך אותו ממין זכר למין נקבה. למשל, תלמידה. האות זל אחת מאותיות ארז דוד, ועל כן התא מרבוטה היא הצורה העגולה שאינה מתחברת. לעומתה, אחרי כל יתר האותיות נקבל את הסימן הזה. המילה אדיבה, האות בה הפכנו אותה לבה רגילה, ואליה הוספנו, חיברנו את התא מרבוטה. שימו לב, לעולם לפני התא מרבוטה תהיה לנו תנועת פתחה. ועתה ניגש לתרגול. פיתחו את חוברת העבודה בעמוד 55 וענו על תרגילים 1-3. זכרו, ייצרו את הקלטת השידור עד שתסיימו את המשימות. תוכלו לחזור אלינו מיד אחר כך. למדנו כי כדי להפוך מילה מזכר לנקבה הוספנו את התא מרבוטה. למשל, המילה וזיר הוספנו את התא מרבוטה וקיבלנו וזירה. מה יקרה כשנרצה להוסיף את כינוי השייכות שלי? למילה איבן הוספנו את כינוי השייכות שלי וקיבלנו איבני. בית ובייתי. מה יקרה עם המילה וזירה? שהרי תא מרבוטה יכולה להופיע אך ורק בסוף מילה. אז הנה לנו הפתרון. התא מרבוטה תהפוך לתא רגילה ורק אחר כך נוסיף את כינוי השייכות שלי. למשל, המילה וזיר, שם עצם בזכר, הוספנו לו תא מרבוטה שהפכה להיות תא רגילה כיוון שהיא כבר לא בסוף מילה, ואליה חיברנו את סימן השייכות שלי. זכרו, בערבית המילה של לא קיימת, ועל כן אנו חייבים להשתמש בכינוי שייכות חבור, כינוי שמתחבר למילה. גם בעברית התופעה קיימת. סימן הנקבה יהפוך להיות תו רגילה, ורק אחר כך נוסיף את כינוי השייכות שלי. לדוגמה, המילה ילד, כאן, הוספנו את ה' הנקבה וקיבלנו את המילה ילדה. עכשיו אני רוצה להוסיף כינוי שייכות חבור שלי, וקיבלתי ילדתי. הנה לנו השלד של הזכר, התף כסיומת לנקבה, שהפכה להיות באמצע מילה תף רגילה במקום ה'. והנה לנו היוד
הכינוי החבור, גם בעברית קיים. ועתה נחזור לתרגול. ענו על תרגיל 5 בחוברת העבודה בעמוד 55. למידה מהנה ובהצלחה. בלנג'ח.